שייק? קהל נכבד, לפניכם 168 קצינים וקצינות חדשים. מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. אז היום יום רביעי, ותסלחו לי שיש לי מסטיק בפה, פשוט אני לא רוצה שיהיה לי ריח רע. השעה עכשיו 6:20 בבוקר. אז הציעו לי להשתתף בקמפיין של מנה חמה. אז מי שמכיר אותי יודע שאני אוהבת לאכול מנה חמה בצבא כשאין אוכל, או כשאימא שלי לא מבשלת, או כשההורים שלי בחול, כן, בקיצור. אז אמרתי למה לא, אז בעצם עכשיו אני אסע לשם באוטובוס. עלינו על המונית, וטל פה, מצלמת לבלוג שלה. ואנחנו בדרך, לאן אנחנו הולכים? נתניה. נתניה? אוקיי. הגענו! יורדים מהמונית! מה קורה עכשיו? כן, לאן הולכים? אמא, אני נראית נורא להיום. כי אנחנו בלי איפור, אין עלינו כלום עכשיו. All natural. למרות שמיליון פעם אני מצלמת לבלוג עם בלי איפור. מעלית, וואו. מישהו אחד צריך קומה? אוי, נכון, איזה קומה. איזה מעלה, שנייה. וואי, אנחנו כאלה מעופפים. OOTG. היי, משרדי אי-ביי. וואי, גם אני. זה דומה למשרדי גוגל, באימא. נכון. היי, היי, מה קורה? מה אני אוכל? בוא נראה מה יש פה. איפה יש פה אבוקדו? זה נראה לי. אבוקדו. כן, ניקח את זה. שתביני, את ראית בזמן האחרון? יש לו סרטון שהגיע ל... 600,000 צפיות בשבוע, כמעט שבועיים. למי? 750,000. איזה? מה? וואו. את זה אתה חייב להראות. כן, תראה לנו אותה. איזה סרטון? נדבר, לא צריך. פרודיה ל... איך קוראים לזה? ססולין. הולכות להתאפר. מה זה מזור שקוראים לזה? כן. עכשיו נין בן חיון. מאפר אותי, בן 25, הוא מאפר בינתיים, כן, בתעשייה. ואני מחכה לראות את התוצאה הסופית שלך. יהיה מאמן. מקווה מאוד. טוב, אני אצלם קצת. האמת, אני סומכת עליך. חסר לך שלא. סתם, צחק. עדן יודעת לאפר את עצמה לבד. זה לא צריכה אף אחד. לא הייתי קוראת לזה יודעת, היא פשוט רגילה. ואת לא יכולה לנו, יש איזה מטר קטנה בבית שעוזרת לנו עם כל הסרטונים שלנו. למה דווקא מה שאני מחפש זה יחד? בינתיים זה יפה. זה לא. יש. תגיד, אתה רוצה אולי גם להדגיש לי את הגבות או משהו? בשמחה. או לא לג'ל הגבות אם יש לך. בשמחה. כי יש לי גבות לא כל כך משהו. וזה לא ראיתי במבה. בשמחה. תספר לנו מי אתה, כי אני לא מכיר. יש לך גם ערוץ ביוטיוב? אני כן. הנה, אני מצלמת את זה. אני ערוץ שעושה משהו בלו. אוכל, אחי. פרילנסר. אקספינר. קוקינג בעדן, תרגיל. קוקינג בעדן. זהו, סיימת? בוא נראה איך את נראית. יש אישור. מהממת. אני אומרת לחבר אותך. מה? מה? הכל גבה שמחה רבה. שמחה שלו באייליינר? אני על האייליינר עכשיו. סליחה. הוא הצחיק אותה. הוא הצחיק באייליינר. אוי אוי, זה הרגע הכי קשה. אני מאפר, כל פעם שאני מאפר אני מתחיל לדבר עם הלקוחות שלי שאני שם עודם. והם לא יכולים לדבר עליו. יואו. עדן פירס היום. נו. עודם אדום והאייליינר שחור, חברים. מעניק את המשקפיים שלי. תדעי. אימא למרגש. הרגע הזה שבנים מתאפרים. הלו, הלו. נעשה עליך מים באינסטגרם. מה את חייבת לסרט?
הולכות לעשות סטיילינג. איך אני אוהבת שרשראות גדולות. ממש מעניין מה בחרו לכל אחת. OOTD. ביי. נעליים. לא, תלך יחף. עם גרביים. טל נראית היום כאילו היא הולכת לאיזה מופע בפסטיגל. טוב, טל, תעשי לנו OOTD. H&M, H&M. אני מניחה שגם זה מ-H&M, וגם זה מ-H&M. ונעליים. To go. זה גם אין לנוסה. זה ככה הולך להיות מרגש, אני רוצה ככה שתהיו איתי בקשב, זה משהו שונה. H&M. H&M. וזה, לא תאמינו, קניתי אותם ב-H&M בבולגריה. די! כן. הגענו לשלב השיער. יעשו לי נטורל, בייביליס כזה, פן. שימו לעשות לי שיער, בייביליס. עכשיו אני אעשה לכם OOTD. השמלה מ-H&M, השרשרת מ-H&M, הטבעת נראה לי מ-H&M. בואי נראה לי את הטבעת. והעקבים סתם אפנות מסקופ, וזהו. תראי לנו את הטבעת, מיכל. מרגש מאוד. איזו טבעת יפה, וואו. כן, טבעת אירוסים. וואו, איזה דיטיילינג מטורף. איזה, וואו. השיער שלי נראה בסדר? השיער שלך נראה מדהים. תקשיבו שאני לא יודעת ללכת על עקבים. פשוט לא. כל העולם ואשתו עם מצלמות. קבלו, קבלו, כולם. לא רק תסתובב את החור. אנחנו מוכנות. שמו עלינו מיקרופון כזה בגב. שמת בגב, נכון? וואה, איזה גיבנת. אז בעצם אנחנו הולכות להתחרות נגד הבנים, הגיימרים. הולך להיות לנו תחרות של מנה חמה. ולאון רוקד. תספרו על עוד דברים, כמו נגיד, רגע, את משתכן בצבא. לא, השתכן בשבוע שעבר. כן. לא אוכל את זה? סוג של. עדיין לא, אז בעיה, אז דברו שאת צריכה לה כמה כיף להשתחרר, והיא צריכה לה כמה כיף בצבא. כמה כיף בצבא. אתה הולך להפסיד. You're a loser. תראו איזה מגניב, המצלמה הזאת עומדת על השולחן. החלפתי לסניקרס שיהיה לי יותר נוח. אז סיימנו לצלם כמה טייקים, ועכשיו אנחנו הולכות לאכול ארוחת צהריים. עכשיו אוכלים כולם, זה מה שבחרתי, לאכול. אתה אוכלת כמוני. שקט על הסט חברים, אנחנו מתחילים. 3, 2, 1, עוד מעט מתחילים צילו. וופה וופה. וופה וופה. וופה וופה. ליאון. אוי, אני מתחיל באוזן ואת מראה את זה. בשוק. יש לנו פה הפתעה, ולא מוכנים לגלות לנו תוך כדי צילומים. לא מגלים לנו מה הפתעה, זה ממש לא בסדר. מה אתם חושבים? ימרה שאין הפתעה. אין הפתעה? אבל הרגע ראינו בנות רוקדות, הנה. שם יש בנות שרוקדות. הנה, רואים אותם. הנה. תפסתי את הבנות רוקדות. הנה. זה הפתעה. מעניין למה יש פה כל כך הרבה עלים. אין לנו מזל, רצינו לצלם לכם טריילר, אבל לא, זה בפריים. אתה עושה ג'אגלינג? Are you speaking Hebrew? כן. אז אתה עושה ג'אגלינג? כן. לא, אתה לא. טוב, עוד מעט מסיימים. הנה הבנות היפות שלנו. הבנת אותי! יואו, נשבעת שהבנת אותי. יהיה כמו שמעניין לך, חכה.
אני אעשה לך גם משהו. על היום! שוגה! נה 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 טוורקינג! טוורק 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 מה? אופה! סיימנו וסיימנו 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 ועכשיו הולכים אני בשביל עוד מעט השקה של ירין שחף סיימנו, עולים למונית וואו, טל, איזה עקבים נכנסתם? יש לי מקום כן וכולם יודעים בבית הלל? אנחנו שלושתנו לא יודעים בבית הלל בקיצור, היה ממש כיף היום ביום צילומים למנה חמה. לפני שאתם אומרים, את מוסחרת, אז לא, ממש לא. אני עשיתי הרבה קמפיינים כאלה בעבר. זה חלק מהקידום שלי בתור שחקנית. אני לא מוכרת לכם שום שטויות בערוץ שלי. הייתי אחרי זה בהשקה של ירין שחף, אני אראה לכם מה קיבלתי. אז ההשקה הייתה ממש מדהימה. גם המנחה של מילון היופי ראיינה אותי, זה היה מגניב. איזה יפה הם עטפו את זה. אני מרגישה כמו בסקירת קופסת גלמבור או ביוטי בוקס. קונספט מייקאפ בראש, בוא נראה את זה. אוקיי, איזה יפה, מברשות של ירין שחף. יו, איזה נעים מותן, איזה כיף. יש פה 1, 2, 3, 4, 5. בדיוק עכשיו רציתי לקנות מברשות חדשות, ונראה לי ש... וואי, הן הולכות להיות מדהימות, יש לי הרגשה. זה תיק למברשות, איזה מגניב, אני אוכל להכניס אותן לפה. פה זה המגזין של ירין שחף. ומזל טוב לאחותי שהיא עכשיו קצינה חדשה בצה"ל. תאחלו לה מזל טוב בתגובות. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי.